מנשה משיח מוציא את המשחק לדרך. הפועל כפר סבא מקום שמיני עם 9 נקודות מול סכנין מקום שלישי עם 14. כנפו מנסה לברוח, גם יבוע שם באמצע. כדור של כנפו עושה את הסיבוב, עכשיו ישראלביץ' לא בועט, מעביר את זה לכנפו, עכשיו יבוע, שוב כנפו במצב טוב, לא מצליח לסדר מצב של בעיטה. עכשיו אבו בקרי על המשקוף, איזה כדור חזק של יאוז אבו בקרי. מצב לא רע להפועל כפר סבא, 12 דקות במשחק. בסופו של דבר כדור מגיע לאבו בקרי, משם זה הולך מעל המשקוף. יבוע משאיר את זה עכשיו לאבו בקרי, הנה זה פעם גבוה. ידין רוצה מסירה ליד לוז, מקבל את זה ישראלביץ', שוב בן לוז, ישראלביץ', כנפו מנסה לברוח, ישראלביץ' הולך לשער, הכדור הזה יוצא החוצה, שיר את זה ללוז, ישראלביץ' בצד שמאל, יבוע באמצע, כנפו קצת יותר בצד ימין, עדיין בן לוז הולך לשער, מאיר כהן יורד ולוקח, כולם חיכו למסירה של לוז, גם הוא חשב למסור, באיזשהו שלב בן לוז החליט לעשות את זה לבד. בוזגלו רוצה מסירה, זה שלו, ליראים בוזגלו, עדיין בוזגלו, אבל עבודה נהדרת של המגן הברזילאי. עכשיו כבר סבאי ביבוע, במצב טוב, צריך לשים את זה בפנים, לא! איזו הזדמנות נהדרת לסמואל יבוע לעשות 1-0. 24 דקות של משחק, יבוע הגיע למצב שבדרך כלל הוא כובש ממנו. אבו בקרי מעביר את זה לידין. עכשיו הכדור של לוז, זה צריך להיות שער, לא! עוד ניסיון אחד, לירה היה עם ההחמצה, עכשיו ישראלביץ' למות, ושער! לא, לא, מנשה משיח פוסל את השער הזה בגלל נבדל. התקפה מצוינת של הפועל כפר סבא הסתיימה עם כדור ברשת, אבל מנשה משיח פוסק שאבי כנפו היה שם בעמדת נבדל. מתיה בוריאן בחלק המגרש של כפר סבא, כדור חזק של בוזגלו, יבוריאן מגיע, יציאה מאוססת של אוהד דלויטה, עדיין יבוריאן, זה יכול להיות שער לזכות סכנין, חמד גנאים, קבוצה! הכדור של קרופניק, נעביר את זה לחיים בנון, שנכנס בפתיחת המחצית השנייה. עכשיו יבוריאן מקבל את זה, החוצה! איזה מצב מצוין, איליה יבוריאן יכבוש את השער השלישי שלו העונה. תראו איזה מצב מצוין ליבוריאן. ישראלביץ' צריך להתקפה את אוזן ועל ישראלביץ' של בסם גנאים. התקפה בינתיים ממשיכה, כדור חזק מדי עבור כנפו, ורח הריפה הייתה של בסם גנאים על ישראלביץ'. משיח מגיע לאזור, תראו איך בסם גנאים פשוט קוצר את ישראלביץ'. נכנס לתיקול הזה מאוחר מאוד, כאשר הכדור בכלל לא היה באזור כבר. בוריאן כרגיל כשיש מאומה הוא באזור. אנחנו מחכים לראות האם יצא כרטיס ובעיקר באיזה צבע לבסם גנאים. זו עבירה ששווה כרטיס אדום, והנה בסם גנאים בחוץ. סכנין תשחק את 10 הדקות הקרובות, לפחות 10 דקות, עם 10 שחקנים. החלטה נכונה של מנשה משיח, עבירה חריפה מתקילה של בסם גנאים. זהו מויאל, אגבו, מוריד את זה לאבו בקרי, מנשה משיח מסיים את המשחק, מחצית שנייה חשובה, אנטי כדורגל, בסיום המשחק 0-0.